אני... מאמי, אני עוד 4 דקות בבית. תגידי, המן של אלי שהבטחת לי מוכן כבר? כן, ברור, האסירים פה עומדים. ביי. שיט. מה אני אכין ב4 דקות? יסמין, לחשוב. וואו, איזה ריח מטורף. נכון? בוא תראה איזה שפית אני בוא. טוב, נתחיל עם המנה הראשונה, הנודלס. הספק. וואו. תורי. תני בשגדון, תני. נעבור למנה הבאה. פסטה עם נקניקיות, כמו שאתה אוהב. שומעת, התבלון אימא'לה. מזכיר את הילדות. אין על פסטה ונקניקיות. נעבור למנה האחרונה. מתי הספקת להכין פירה? שומעת, את טורפת. אני מטורפת, אין. אז גם לכם בא לזכות במקרר מפנק? כל הפרטים בתיאור של הסרטון.